והם לא ידעו איך לפתור את זה. Mais ça recommence. Thank you.
מישהו אמר, לא? ולא ישר מלמעלה. אור, זה כל הקטע. מה חשב? אתם לא עושים Yeah.
עכשיו אני באה ואני מודה בהכל. עכשיו הקטע הוא שאני הייתי אצל מלא מה.
חוזר. חנוכה שמח. בין לבין. לא רואה את Hang on, I don't know.